היי, אתם על הערבוביה, הערוץ שלי, הערוץ של הגר מחלב. בערבוביה אנחנו מערבבים כמה דברים ביחד, יוצרים אוכל טעים ומקסים. הכי חשוב שהוא מזין ופשוט וקל להכנה. היום אנחנו נכין לבנים יוגורט. פשוט מאוד. אז במקום לקחת חיתול, ואפשר גם לקחת חיתול, אבל כל הזמן אנחנו צריכים אחר כך להשרות אותו במים רותחים, על מנת להוציא ממנו את כל החיידקים. אנחנו משתמשים במגבת, במטליות רב פעמיות, שאותן ספציפית אני זורקת מן הסתם אחר כך. העלות היא לא גבוהה. צריך ממש לחסות את הכל, את כל המסננת, יש לנו שני חלקים. יש מסננת וקערה, שכל הזמן אנחנו נרוקן אותה מהנוזלים, מהמים של היוגורט. שהם מאוד בריאים, הם מכילים אנזימים בתוכם, אנזימים שעוזרים למערכת העיכול ולהבראה של הגוף מכל מיני דלקות כאלו ואחרות, מאוד עוזר לכליות גם כן, ולניקוי הדם. אוקיי, סיימנו ככה לרפד, אין לנו שום חור, חוץ מהנוזלים שיצאו דרך הבד, היוגורט עצמו לא יצא דרך הבד, אתם יכולים להשתמש באיזה יוגורט שאתם רק רוצים. אם זה יוגורט כבשים, ואם זה יוגורט עיזים, ואם זה יוגורט של חברה כזו או אחרת, ממש לא משנה. לאף אחד זה לא משנה. עכשיו אנחנו מוסיפים מלח. מלח לפי הטעם. אוקיי? אנחנו משאירים את היוגורט בתוך הבד וכל הזמן מנקים את המים מתוכו. זה אנחנו נערבב בכף. אפשר להוסיף תבלינים, כמובן, שמיר, שום, כל אחד מה שהוא רוצה, אחרי שערבבנו בעדינות. אנחנו נשים את זה בכיור, באיזושהי פינה. לא נשכח לרוקן את הנוזלים מהקערה. את הנוזלים אפשר לאחסן במקרר ולשתות, זה מאוד עוזר למערכת העיכול, כמו שאמרנו. סיימנו. זה היוגורט שלנו, בעוד 24 שעות יהיה לנו לבנה. אפשר אפילו פחות מ-24 שעות. אז אחרי 18 שעות נפתח את הלבנה. לבנה מהיוגורט. הנה, ככה הוא נראה. נעביר אותו לכלי. וזהו, יש לנו גבינת לבנה. בבקשה.